צהריים טובים, שמי עומרי רוט, הבעלים של חברת סילואטה, סטודיו שמתעסק בהפקת סרטי וידאו וסרטי אנימציה. איך שאני רואה את זה, יש שני מרכיבים עיקריים, שני מרכיבים הכרחיים להפקה של קורס מקוון, והם תוכן וצורה. היום בשיחה שלנו אנחנו נדבר על החלק של הצורה, על החלק ההפקתי. אני מניח, אני לא יודע אם אני צודק, שהרבה כאן מגיעים מהעולמות של התוכן, ואני בא מהעולם של הצורה, מעולם ההפקה. חשוב להבין שבקורס מקוון, שני הדברים האלה הולכים יד ביד, ולא יכולים לעבוד בנפרד. אנחנו לא יכולים להסתמך על תוכן מדהים, אנחנו לא יכולים להסתמך על מרצה מדהים, כי אנחנו כבר לא בפורמט של הרצאה. אנחנו בפורמט של וידאו, אנחנו בפורמט של קורס מקוון, ומה שהתאים אולי להרצאה בפני עשרות אנשים או מאות אנשים, לא בטוח שמתאים להרצאה של 1 על 1 מול 10,000 אנשים. ואנחנו צריכים לאמץ את הטכנולוגיה החדשה הזו. הרבה פעמים כשמגיעה טכנולוגיה חדשה אנחנו משתמשים בה כמו שהשתמשנו בטכנולוגיה הישנה. למה אני מתכוון? התחילו שידורי הטלוויזיה, והשידורים הראשונים היו צילומים של שידורי רדיו. ולאט לאט פיתחו את הטכנולוגיה והגיעו למה שהיא היום. וככה אותו דבר בתחום של מוקים, אנחנו בתחילת הדרך, אבל זאת הזדמנות מדהימה לקחת את ההרצאה ולהוציא אותה מגבולות הכיתה. להוסיף צילומי שטח, להוסיף אנימציות, להוסיף שאלות, להוסיף אינטראקציה עם הצופים. ובעצם ברגע שאנחנו נבין שתוכן וצורה הולכים ביחד ושהצורה חייבת לגבות את התוכן ולהיות טובה לפחות כמוהו, שילוב של השניים ברמה גבוהה יוצר קורס מוצלח. אז כן, צעד אחד אבל אחורה, קצת על סילואטה, החברה שפבלו השותף שלי יושב כאן ואני. אנחנו סטודיו להפקות של וידאו ואנימציה, הלקוחות שלנו מאוד מאוד מגוונים, החל ממשרדים ממשלתיים, דרך חברות הייטק, ארגונים, עמותות, בתי חולים, עיריות, באמת מאוד מאוד מגוון, וגם השירותים שאנחנו נותנים הם מאוד מגוונים, החל מסרטי תדמית ופרסום, דרך תוכן לימודי, חינוכי, הדרכתי. לתת דוגמאות לזה? כן. כי ראינו באתר בעיקר שיש כאילו. אז מעולה. אז בתחום החינוכי והלימודי הפקנו עבור אוניברסיטת תל אביב 3 קורסים לפלטפורמה של קורסרה. 3 הקורסים הראשונים בעצם אנחנו הפקנו וביצענו אותם. אנחנו עובדים היום עם האוניברסיטה העברית על המחשה ויזואלית של מחקרים, לא בפורמט של מוקים, אבל בדיוק עוד שבועיים יוצא איזשהו מחקר מאוד מעניין בתחום של תאי גזע, שאנחנו עוזרים להמחיש אותו בצורה ויזואלית, כי חלק מהיתרונות בלעשות דברים בצורת וידאו, בצורת אנימציה, זה להמחיש דברים שקשה להבין אותם, שאנחנו בעידן שלפעמים לאנשים פחות ופחות יש זמן לקרוא או כוח לקרוא, וכשאנחנו מגבים את התוכן בצורה מעניינת, המסרים עוברים בצורה הרבה יותר טובה. ואני רוצה לתת לכם היום בשיחה הקצרה שלנו באמת את הצד של חברת ההפקה. אני בטוח שאתם המומחים בצד הפדגוגי, מבינים יותר בתוכן, ואני רוצה לספר לכם על דברים שאנחנו חווינו בתהליך העבודה שלנו, כל מיני תהליכי עבודה שעשינו. יש 3 שלבים מרכזיים בתהליך הפקה של מוק, וזה לקוח מעולם הוידאו. יש פרה-פרודקשן, פרודקשן ופוסט-פרודקשן. שבאופן מפתיע או באופן לא מפתיע, החלק הכי חשוב בתהליך, יפה מאוד, הפרה-פרודקשן. ככל שאנחנו נתכונן יותר טוב לצילומים, ככל שאנחנו נבין יותר טוב מההתחלה מה אנחנו מנסים להשיג ומה אנחנו מנסים לעשות, ככה התוצאות תהיינה טובות יותר. ולמה אני מתכוון? אם אתם עושים עכשיו קורס שהוא מיועד לאקדמאים, או עושים קורס שמיועד לתלמידים בתיכון, או שזה קורס מבוא, או קורס מקצועי, אני בטוח שיש הרבה השלכות מבחינה פדגוגית איך לגשת לנושא הזה, ויש גם השלכות מאוד דומות בפן המקצועי, בפן של ההפקה. ולמה אני מתכוון? אני אתן לכם פה כמה דוגמאות על הקשר בין תוכן לצורה. נתחיל מעיצוב המרחב. ועכשיו, ומהרגע הזה במצגת גם יהיו דוגמאות מוחשיות, דוגמאות ויזואליות, כדי שנבין על מה אני מדבר. כשאנחנו ניגשים לעשות איזשהו מוק, איזשהו קורס, אנחנו יוצרים איזשהו בריף, מי קהל היעד,
מה המטרות, מה התכנים. אם אנחנו לדוגמה עושים קורס מתמטי, קורס שמתבסס על נוסחאות, על מספרים, אז אולי נעצב את המרחב בצורה כזאת. זה קורס שמתח הפיקו, אני לא יודע אם יש פה נציגים של מתח. דוגמה נפלאה למה שעשו באולפנים של מתח, שרצו להעביר תוכן מתמטי, אז ניסו לחשוב איך הכי נכון לעשות את זה. יש פה לוח שקוף, המרצה לא מאבד קשר עין עם הקהל, הוא לא מסתובב וכותב על לוח, או שגם מחקרים הראו, ונדבר על זה אחר כך, שחשוב לראות את הפנים של המרצה. יכלו להראות איזשהו סרטון שמצלם את המסך, ועל המסך מופיעים המספרים ומופיעות הנוסחאות, אבל הוכח שעדיף להראות את הפנים של המרצה, כי זה יוצר קשר הרבה יותר טוב עם הצופה. אתם הייתם מעורבים? לא. לא. אני אתן כל מיני דוגמאות. מה שאנחנו מעורבים, אני אגיד שאנחנו מעורבים בזה. אז זו דוגמה מעולה, מעבר לזה שבחור גם מרצה חתיך. הוא בקשר עין איתנו, הנוסחאות מאוד מאוד ברורות, וזה קורה בלייב. אם אנחנו הולכים עכשיו לקורס ללימודי תנ"ך, אוקיי? אנחנו לא צריכים מסך שקוף, נכון? אין לנו מה לעשות עם מסך שקוף, אנחנו צריכים להיות מאוד בקשר עם טקסט, הטקסט של התנ"ך. אז הנה דוגמה שעשו בוויינט, פלטפורמה שלהם שנקראת Y-School. יש לנו פה מרצה שנמצאת ליד טקסט שכתוב לידה, היא גם יכולה לגעת בו ולסמן אותו, זה מסך מגע. ובעצם גם הצופה וגם המרצה מתייחסים ביחד לאותו ספר כביכול, לאותו לוח שכתוב עליו הטקסט. ובעצם אנחנו רואים איך באופן מאוד מאוד ברור הצורה משפיעה על התוכן. סליחה, התוכן משפיע על הצורה. זה לא שאמרנו בואו נצלם איזו הרצאה ואחרי זה נחשוב איך להראות אותה. אנחנו הבנו שאנחנו מתעסקים פה בתנ"ך, הבנו שאנחנו מתעסקים פה בהרבה חומר כתוב, הבנו איך הכי נכון יהיה להעביר את זה. וככה הם בחרו להעביר את זה ואני מאוד אוהב את זה. דוגמה אחרת שאנחנו עשינו עבור אוניברסיטת תל אביב, קורס על עלייתה ונפילתה של ירושלים. לא היה לנו נוסחאות, לא היה לנו בהכרח טקסטים כתובים שהיו רלוונטיים לקורס, ולכן בחרנו לעשות פריים נקי, רקע אחיד, כמה אלמנטים, סליחה? כמה אלמנטים שמייצגים ומייחדים את הקורס, אבל בסופו של דבר לשים פוקוס על המרצה, ושילבנו, ואנחנו נראה את זה גם בהמשך, שילבנו וטיבלנו את זה בכל מיני צילומי שטח בירושלים, באתרי חפירות, באתרי עתיקות, כדי באמת לעשות את שבירת השגרה הזו. אז על הקשר בתוכן הצורה דיברנו בהקשר של עיצוב המרחב, עכשיו בואו נדבר על שפה גרפית. מה שאני מציע לעשות כשניגשים לפתח קורסים, זה באמת לבנות איזושהי שפה גרפית שגם תואמת את המוסד שהקורס שייך לו, מבחינת הצבעים, מבחינת הלוגו, מבחינת מה שהוא משדר, אם זה משהו שהוא יותר צעיר או משהו היי-אנד אקדמי. יש לזה הרבה משמעות מבחינת השפה הגרפית, וככל שתקדימו ותחשבו על זה מראש, כך ייטב. אני חושב שלעשות, ונראה גם דוגמאות בהמשך, אני חושב שלשים מצגת שכתוב באריאל, פונט אריאל 14 מודגש, זה נחמד, אבל אנחנו יכולים לעשות דברים יותר יפים. היום בעידן שבאמת כולם פתוחים לכל המידע ורואים אנשים מאוד מוכשרים ברשת, חשוב שגם העיצוב שלכם ייראה ברמה גבוהה, ואני לא אומר בואו תעסיקו עכשיו מעצב גרפי על בסיס משרה מלאה, שיעצב לכם כל פיפס שאתם צריכים. אבל אפשר לעשות איזשהו תהליך חשיבה לפני שיוצאים לקורס הראשון, או אם עשיתם כבר כמה, אז עכשיו, אף פעם לא מאוחר, ולבנות פתיח שילווה את כל הקורסים, סגיר שילווה את כל הקורסים, וליצור גם כמה תבניות. תבנית יכולה להיות שקופית של טקסט. תבנית אחרת, תמונה עם טקסט. תבנית אחרת זה מסך שמפוצל, חצי המרצה מדבר, ואנחנו נראה על זה דוגמאות עוד מעט, חצי המרצה מדבר וחצי רואים שקופית. זאת אומרת, לבנות איזושהי שפה גרפית שתייחד אתכם, תייחד את הקורסים שלכם. תדבר בשפה של מי שהולך לראות את הקורס הזה, שוב, אם זה צעירים או מבוגרים, ותלווה אתכם לא רק בקורס הזה, זה השקעה חד פעמית, שבאמת אחרי זה, ברגע שעושים תבנית, אז מאוד פשוט רק לעדכן את התוכן. והדבר השלישי זה שבירת שגרה. וזה באמת עולם שלם של יצירתיות. איזה דברים אפשר לעשות מעבר למרצה מדבר? אנחנו יכולים לצאת לצלם אותו בשטח, אנחנו יכולים להוסיף הומור. המחקר שאני אראה אותו עוד מעט, הראה שהרבה סטודנטים אהבו רגעים שבהם היה הומור, שהיו דברים שהיו לא ספציפית קשורים בדיוק לתוכן של הקורס. יש איזושהי תחושה כזאת שניגשים לקורס מקוון, שאנחנו חייבים לעשות אותו, זאת אומרת, הכי רשמי שאפשר, ולא דווקא שפה מדוברת, ניסיון אישי של המרצה, סיפורים אישיים, דברים שמאוד מאוד עובדים.
אז איזה דברים יש לנו בשבירת שגרה? אנחנו יכולים להוסיף אנימציה, אנחנו יכולים לצאת לצילומי שטח, אנחנו יכולים להביא מרצים אורחים, אנחנו יכולים לעשות שיחות, אנחנו יכולים לעשות דברים אינטראקטיביים אם המערכת שלנו מאפשרת את זה, וכמובן שיש דברים שהם לא קשורים פרופר להפקה, אבל לקטוע בשאלות, שבאמצע ההרצאה פתאום יש קופצת איזושהי שאלה, שרק אם עונים עליה נכון ממשיכים, זה מאוד מאוד משפר את האינגייג'מנט של הצופים בתוכן. יש פה דוגמאות לעיצוב שפה גרפית, זה הקורסים שעשינו לאוניברסיטת תל אביב. אני אראה לכם כמה מסכי פתיחה שעשינו, זה הקורס על עלייתה ונפילתה של ירושלים. פה זה קורס בתחום הביולוגיה, על מה הצמחים יודעים, וקורס על המזרח התיכון. אז אפשר לראות שיש פה שפה אחידה, לא משנה כרגע מבחינת העם, אם אוהבים או לא אוהבים את זה, אבל הייתה איזושהי מחשבה, רצינו לעשות איזשהו קו נקי, לכל קורס יש את הצבע שלו, לכל קורס יש את התמונה המרכזית שלו, הדברים מאוד ברורים, יש את הלוגו של האוניברסיטה כמובן בצד, והדוגמה של מקודם שראינו את עודד, מעביר את הקורס על ירושלים, שבחרנו לתת לו פריים נקי, אז הנה באמת דוגמה של פריים נקי, ופה דוגמה אחרת לאיך אנחנו משלבים מצגת ליד הדובר. יש פה עוד דוגמה של מצגת ליד הדובר. אנחנו תכף נראה גם קטעים של אנימציה. ועכשיו נראה כמה דוגמאות של שבירת שגרה. עודד בקורס על עלייתה ונפילתה של ירושלים, הוא החליט להוסיף משהו קטנצ'יק הומוריסטי. שמעון, הכבשה הקטנה שנמצאת שם בצד, כל פעם שיש איזשהו תאריך חשוב, היא מופיעה ומציינת את התאריך, וכל פעם שהולכת להיות איזושהי שאלה, יש קטע וידאו קצר, שמוצאים את שמעון באתר חפירות ארכיאולוגי, הלכנו ליום צילומים באתר חפירות ארכיאולוגי, ואני אראה לכם קטע, וכל פעם מצאנו אותו נמצא באיזשהו מקום אחר, ואז הצופה ידע שהולכת להגיע שאלה. זה לא משפיע על התוכן של הקורס, זה פשוט משהו שהוא כיפי, משהו שמצחיק את הצופים, משהו שהם מצפים לו. אז בואו נראה דוגמה של זה. בואו נקווה שזה יעבוד. What was Judah's role and what was the implication of these events on this small kingdom? הנה שמעון. אז, ואז הגיעה השאלה. זאת אומרת, להמתיק קצת את השאלה. אני רוצה להראות לכם עוד דוגמה לשבירת שגרה, מקורס מאוניברסיטת פנסילבניה, שאחרי שנראה את השבירת שגרה שלהם, נצלול רגע לתוך הקורס שלהם ונבין מה הם עשו לא טוב. אני מדבר תוך כדי, זה ממש בשיעור הראשון, זה נקרא הריקוד שלהם, זה קורס על יצירתיות וחדשנות, ועל השיעור הראשון, אחרי הדברים של הדיקן, הם הכניסו את הריקוד הזה. והאנשים שאנחנו רואים כאן זה אנשים שילוו אותנו במהלך הקורס. עכשיו, אני יוצר את זה. יש עניין של טעם, לא בטוח שזה מתאים לכולם, אבל זה חשיבה מחוץ לקופסה, להראות את המרצים, להראות את הסגל, במשהו שהוא קצת לא קשור, במשהו שהוא קצת משעשע. ודווקא, אחרי שנתנו להם קצת מחמאות, אני רוצה לדבר על איך לא עושים את זה, אוקיי? אז הוצאתי פריימים מההרצאות הראשונות בקורס הזה. זה קורס על יצירתיות וחדשנות. והוצאתי פריימים ממש מכל ההרצאות הראשונות. זו דוגמה להרצאה הראשונה, דברי פתיחה. מה דעתנו על זה? השולחן מבולגן, אנחנו רואים את המרצה לא בגובה העיניים שלה. הצילום מלמעלה, יש טישויים, יש כבלים, טרנזיסטור. באמת, אז נכון, אז יפה, אז אני מאוד ממליץ לצלם לפעמים בסביבה הטבעית, אבל צריך לדעת איך לעשות את זה. אני לא תמיד חושב שצריך לצלם בתוך האולפן.
בדיוק, כשבאים אורחים, נסדר קצת את זה, נכון. ולעומת זאת, ואחד הדברים שאני רוצה להראות לכם, זה גם באמת את חוסר האחידות המוחלט שקרה פה. הבא בתור, תראו, הוא לבוש, גם היא הייתה לבושה יפה, אבל הרקע שלו מטושטש, נקי, כמו שצריך, הוא מואר, יפה, הוא בגובה העיניים, הוא קרוב למצלמה. אחד הדברים שנראה בהמשך, זה שבשביל סטודנטים מאוד מאוד עוזר לראות בגובה העיניים שהמרצה הוא קרוב. בפריים הקודם היא נבלעה בתוך המשרד שלה בבליל של אלמנטים. אבל היא לפחות חייכה, הוא נראה כמו... זה... יכול להיות שזה הנקודה שתפסתי אותו. ורגע אחרי זה, ממש הרצאה אחרי הרצאה אחרי הרצאה, מישהו שעל קיר הכי רנדומלי שיכול להיות, אין שום קשר לכלום, האיכות פחות, משמעותית פחות טובה. אז מה הסטודנט לומד מזה? כאילו שבאמת זה איזשהו בליל של דברים, בלי שום קשר, וזה אנחנו עוד לא בסוף, חכו. עכשיו אנחנו עברנו לתוך אולפן, ומה האולפן הזה משדר לנו? לטעמי משדר לנו את שנות ה-90. עכשיו, זה קורס שאמור לשדר, זה קורס שהוא לחדשנות ויצירתיות, והם בוחרים להצטלם באולפן, שהוא לא מחמיא, שהעיצוב שלו הוא עיצוב מאוד מיושן. ומה אנחנו בעצם, אז יכול להיות שהם אומרים דברים טובים, אבל מה שאני רוצה להגיד שזה לא מספיק. זה לא מספיק. זה חשוב, יכול להיות שלהרצאה של 5 דקות זה יהיה מדהים, אבל אנחנו מדברים פה על קורס של כמה שעות. זה קורס של כמה... אני לא יודע. זה ממשיך, אנחנו נמצאים באיזשהו חלל כלשהו, רנדומלי. אנחנו עוברים לקפיטריה. איך אנחנו יכולים לקחת ברצינות את מה שהבחורה בוורוד אומרת? אני תכף ניתן דוגמה איך אפשר לעשות את זה אחרת. אנחנו עדיין בקפיטריה, והנה, ורגע אחרי זה הם כן עושים את זה בתוך אולפן. זאת אומרת שיש להם את הכלים, יש להם את הידע, אבל הם לא חושבים, לא עשו את הפרה-פרודקשן שדיברנו עליו. לא חשבו על איזשהו קו מנחה שיוביל אותם, משהו... סליחה? כן. בואו נראה רגע את ההרצאה שהייתה בקפיטריה. את התמונה שראינו, בואו נראה אותה רגע בווידאו. קודם כל, מה זה המסך הזה גם? Hi, I'm here with Leslie again. We're going to talk about life as a continuing experiment. And Liz, I remember about 15 years ago, I did an experiment on you. אם אתם זוכרים איך שמענו את עודד בתוך האולפן של קורס שעשינו באוניברסיטת תל אביב, שמעו אותו טוב, ראו אותו ברור. I was a toilet for cats, and you made me. לא מדברת עם הפנים אליהם. וזה של פנסילבניה, אוניברסיטה ב-Ivy League. כן, זאת אומרת, אחד הדברים שכיף בעולם הזה של אינטרנט, בעולם הזה של מוקים, שהמכללה הכי קטנה, והאוניברסיטה הכי קטנה יכולה להיות הכי גדולה, אם תשקיע כמו שצריך. אז הבנו את העיקרון. אז בואו נדבר איך אפשר לעשות את זה אחרת. זה קורס שעשינו באוניברסיטת תל אביב, What Plant Knows, דני חיימוביץ'. הנה, הוצאנו אותו מהאולפן, הוא מדבר בטבע, מדבר בחוץ, נראה מאוד ברור, רואים אותו כמו שצריך, הוצאנו אותו מהאולפן. עודד, שראינו מקודם, מדבר בתוך אתר חפירות, הכי מצחיק, הכי נחמד, בתוך הנקבע ככה. אבל ברור, רואים אותו כמו שצריך. אצלי על המסך אפילו רואים אותו עוד יותר טוב מאשר במקרן. עוד דוגמה של עודד, כשהוא מדבר על ירושלים, אנחנו רואים את ירושלים ברקע, זה מגוון לתלמידים, ואחרי זה גם מדבר באיזה שלב נכון לצאת לצילומים האלה. לא צריך לצאת אליהם בהתחלה, אלא דווקא ללכת אליהם לקראת הסוף, כשאנחנו כבר יודעים איך הקורס בנוי. יש משהו אבל בזה לא מדברת על איך שזה נעשה, שזה באמת לא היה, לא אסתטי וגם לא ברמה נראה, אבל זה שאנשים מדברים זה עם זה ולא מישהו אחד מרצה ומדבר אליך, יש בזה משהו נחמד, חשוב גם. מסכים? אני לא אומר שלא, צריך לדעת איך לעשות את זה, זה הכל. אני מדבר באמת על הפן של הצורה, על הפן ההפקתי, איזה דברים צריך לשים לב אליהם. שלא להביא 2 אנשים ולצלם אותם במצלמה אחת בקפיטריה ולהגיד להם טוב תדברו, ובואו נצפה שמזה אנשים יבינו מה זה חדשנות. אני מאוד מסכים. וזה אחד הדברים שאמרתי בהתחלה, חשיבה מחוץ לקופסה, איך להוציא את המרצה החוצה, איך להביא מרצים אורחים, איך לעשות שיחות. מאוד מעודד את זה. בואו ניקח דוגמה מהקורס שעשינו לאוניברסיטת תל אביב, איך שילבנו אנימציה, לא נראה את הכל, אבל זה דוגמת וידאו. Let's go back now, though, early in evolution. Scientists will tell us that the Earth was formed about 4.5 billion years ago. Now think about this for a second.
I've told you this is a fact. The Earth was born 4.5 billion years ago. How do they know that? What is the evidence that supports that? I'm not going to tell you the whole story of how the Earth was formed. For that, I want you to go online and you can study this yourself and come up with some of the theories that how the Earth was formed, and you can put that onto the forum. Let's talk about life. Let's take a closer look at the history of the Earth together with the evolution of life. So the heterotrophs, which evolved quite early in the history of the Earth, had the world to themselves for the first billion years. It was only about 2.5 billion years later, according to the fossil record, that autotrophic bacteria began to appear. So these autotrophic and heterotrophic bacteria coexisted in the ocean, with the autotrophs making food and the heterotrophic bacteria eating the food. Unicellular eukaryotic cells evolved about 1 billion years later. Eukaryotic cells are the type of cells that our bodies are made up of, and the bodies of all animals and all plants. But multicellular organisms only started to appear about 1 billion years ago. Now, all of these organisms evolved in the oceans, as the oceans provided an environment that was... אוקיי, אז אנחנו רואים פה דוגמה, גם הסאונד נשמע כמו שצריך ולא כמו בקפיטריה. יש לנו פה שילוב של אנימציה שעוזרת להבין תהליכים ולראות את הדברים מסודרים. וזו דוגמה באמת איך אנחנו שוברים שגרה, מה שנקרא. מחקר נחמד שיצא לי לשים עליו ידיים, How Video Production Affects Student Engagement, an empirical study of MOOC videos. אני תכף אוכל לבדוק את זה, זה נמצא לי בתיקייה. צלמו, בבקשה. אספתי לכם את התובנות המרכזיות מהמחקר הזה, ונדבר עליהם קצת. קטעים קצרים עובדים טוב יותר. ניתן רגע איזשהו רקע קטן על המחקר, הם עשו אותו על הפלטפורמה של אדקס, בדקו מיליוני צופים, ועל סמך הממצאים הם כתבו, זאת אומרת על סמך הנתונים הם כתבו את הממצאים האלה. ההרצאות שעובדות הכי טוב זה הרצאות באורך של 6 דקות. מעבר לזה, אני חושב שמעבר ל8 דקות, משמעותית, גרף הצפייה יורד, והם חילקו את זה ל5 צ'אנקים כאלה. עד 3 דקות, עד 5 דקות, עד 9 דקות ועד 12 ומעלה, ורואים שסביב ה6-7 דקות, הגרף צפייה יורד משמעותית. אחד הדברים הכי חשובים זה לא לצפות מחברת ההפקה, שהיא תחליט איפה חותכים את ה6 דקות האלה, אלא לחשוב מראש לפני שיוצאים לצילומים, בשלב של הפרה-פרודקשן, לחשוב איך מחלקים את ההרצאה לחלקים של 6 דקות. זה נשמע מוזר, אבל זה מאוד מאוד חשוב. ולא רק, למה זה מוכיח את עצמו? לא רק בגלל ש6 דקות זה זמן קצר ואנשים נשארים לראות, אלא בגלל, זה אומר כנראה שגם המידע שאתם רוצים להעביר הוא מתומצת יותר, הוא ממוקד יותר והוא ברור יותר, מאשר אם הייתם מורחים אותו על 10 דקות. כן. כשאתה אומר 6 דקות, אני מניחה שהשיעור עצמו הוא לא 6 דקות, אז מה קורה בין 6 דקות לבין 6 דקות? נכון. בין חלקים כאלה? אז אורכי השיעור, עד כמה שאני יודע, נעים סביב השעה, שעה פלוס, והם מחולקים לקטעים של 6 דקות. צופים בקטע. ואז יש שאלה או שיש... כן. יש שאלה, הצופה יכול להחליט שהוא עוצר ולהמשיך ביום אחר. זה יותר מפאוזה, זה נגמר הסרטון וצריך ללחוץ קליק לסרטון הבא. לפעמים יש באמת פאוזות בתוך ה6 דקות ששואלות איזו שאלה והסרטון ממשיך. במקרה שאני מדבר עליו זה ממש סרטון חדש. הראו שלא טוב להראות רק שקופיות. זאת אומרת, חייבים להראות את המרצה מדבר, זאת אומרת, לא חייבים, אבל כשבודקים פשוט מיליוני צפיות, מיליוני יוזרים שמסתכלים, אז מבחינים בדפוסי פעולה. ורואים שכשיש לנו שקופיות, אנשים פחות נשארים לאורך הסרט, וכשרואים את המרצה מדבר, נשארים יותר. לתת תחושה אישית, צילום קרוב, מבט למצלמה, ואפשרות לצילום בסביבה הטבעית. אז הדוגמה הראשונה שראינו של האישה החביבה שהייתה במשרד שלה, זו דוגמה של סביבה טבעית, אבל זה לא היה צילום קרוב ולא היינו בגובה העיניים שלה. אז כן הם ממליצים לצאת לסביבה הטבעית, אבל צריך לדעת איך לעשות את זה. צילום הרצאה בזמן אמיתי,
עובד פחות טוב. לרוב, הכוונה כאילו לצלם הרצאה שבאמת קורה מול תלמידים, לרוב היא לא מחולקת למקטעים, ואחרי זה העריכה היא לא רנדומלית, אבל היא מלאכותית. ומרצים עם דיבור מהיר ועם התלהבות, יוצרים עניין רב יותר. אני חושב שהעניין של ההתלהבות הוא ברור. נכון, אבל המרצים שאנחנו עבדנו איתם, ואני אגיע לזה עוד מעט כשניכנס למה עושים בתהליך של הפרה-פרודקשן, המרצים שאנחנו עבדנו איתם היו בהלם. הם אמרו, אנחנו רגילים להרצות מול כיתות ענק, אתה מביא אותי פה, אני מרצה רק מולך, ואני לא מצליח. לא מצליח לעשות את המעבר הזה ולהרצות מול מצלמה, זה מאוד קשה, ולכן לכל המרצים אנחנו העברנו הדרכה, לא שאנחנו עשינו, שאנשים מקצועיים, הדרכה לדיבור מול מצלמה. אבל אם הם טובים בלתת הרצאה והמצלמה זה משהו שהוא... אבל אתה מדבר על זה, אז מה הבעיה? זה לא אותו דבר. יש, אני בתור צלם, בתור צלם אני נתקל המון פעמים באנשים שאומרים לי, אני לא יודע מה קורה לי. אני מרצה מצוין לפני קהל, צלם אותו מול קהל, תערוך את זה. אז זה משהו אחר. זאת אופציה, זה משהו אחר. אז בדיוק לפי המחקר פה הם אומרים שצילום בזמן הרצאה אמיתית עובד פחות טוב. נכון, זה עניין... פחות טוב למה? פחות טוב לפלטפורמה של המוק. לפלטפורמה של המוק. כן. ירשמו לקורס מקוון, תבינו לבד מה עובד ומה לא. בואו נדבר על השלב של הפרה-פרודקשן. בעצם עכשיו בזמן שנותר לנו אנחנו נעבור על שלושת השלבים, על הפרה-פרודקשן, על הפרודקשן ועל הפוסט-פרודקשן. ובזה בעצם נסיים, וכמובן שאם יש לכם שאלות, פבלו ישמח לענות לכם. לוקיישן מתאים, אני כרגע יוצא מנקודת הנחה בסיסית, שאנחנו מצלמים בתוך אולפן. אנחנו צריכים מקום שהוא גדול ושקט, פנוי וזמין. שקט, אפילו ברמת המזגן, זה דברים שחשוב לבדוק אותם, שבסוף מגיעים ליום צילומים ומגלים שהמזגן עושה רעש. שקט, זה אומר שלא לבוא לבדוק את הכיתה שתצלמו בה בשעות הערב כשאין אף אחד, ואז בפועל תצלמו במהלך היום וכל שנייה יש לכם הפסקות ואנשים עוברים מחוץ לכיתה ופותחים לכם את הדלת. גדול, כי הדברים האלה צריכים מקום, כדי לעשות את זה כמו שצריך, צריך רקע, צריך תאורה, צריך פנסים מקדימה, פנסים מאחורה. שוב, הכל ברמת ההשקעה שתרצו, אבל ככל שהמקום גדול יותר ושקט יותר, כך ייטב. וכמובן פנוי וזמין, כי אנחנו לא מדברים על תהליך של יום אחד, שלא בעוד 3 שבועות מתחילים פה שיפוץ, או שבעוד חודש יש פה תערוכה. חשוב לשים לב לדברים האלה מראש. ציוד ברמה גבוהה. שוב, ככל שאנחנו נעשה את ההפקה בפועל ברמה גבוהה יותר, זה יראה יותר טוב. ראיתם איך דני בקטע של האנימציה, לפני זה איך שמעו אותו מדבר ברור, איך ראו אותו מדבר ברור, לעומת הקטע בקפיטריה. אז אנחנו צריכים ציוד, צילום ברמה גבוהה, ציוד סאונד, כמו שיש לי כאן מיקרופון קטן, גיבוי עם מיקרופון בום, יפה, כל הכבוד. תאורה ורקע, קביעת לוחות זמנים לחברת הפקה, אני מדבר מהצד שלי, זה מאוד נוח ומאוד עוזר שאנחנו יודעים מה סדר העבודה שלנו, מתי אנחנו קובעים צילומים, זה גם כמובן עוזר למרצה להכין את הקורס. חשוב להגיד, ואת זה אני מניח שאתם יודעים, אבל כשמכינים קורס למוק זה לפעמים להכין אותו מחדש. זה לא את אותה הרצאה פשוט לוקחים ומעבירים אותה בהפסקות של 6 דקות. הדרכה למרצה, מה שדיברנו זה שוב חלק מהפרה-פרודקשן, וחלוקת ההרצאה למקטעים קצרים. כמו שאמרתי מקודם, לא לצפות שזה יקרה בעריכה. חשוב כמה שיותר מראש, ככל שהפרה-פרודקשן יהיה יותר מוצלח, ככה נהיה יותר טובים אחרי זה. שהתוכן שהוא מעביר יהיה מחולק לקטעים קטנים, זה מוכיח את עצמו. אל תנסו למתוח את הגבול ל-10 דקות ול-12 דקות, כי זה לא עובד. בואו נעבור לשלב של הפרודקשן. איפור והלבשה למרצה או למרצה, זה דברים שצריך לחשוב עליהם. זה נראה לי גם חלק מהעניין של העיצוב הוויזואלי הכללי שאנחנו בוחרים לקורס. אם אנחנו עם רקע בהיר, אנחנו נרצה שהמרצה יהיה עם רקע עם חולצה כהה, או ההפך, באיזה סביבה הוא נמצא. אם אנחנו מצלמים אותו במעבדה, אז אולי נרצה שהוא יהיה עם חלוק. וגם איפור זה משהו שלא צריך להביא מאפרת לכל יום צילומים, אבל כשמביאים תאורה, הרבה פעמים או מזיעים קצת, או מבריקים קצת, ואם יש פודרה קטנה, שפשוט מפדרים בתחילת היום, או כשהמרצה טיפה מזיע, זה דברים שנראים הרבה יותר טוב.
מבט למצלמה, זה מחלה מאוד מאוד בעייתית. טלפרומטר, שזה בעצם מה שיושב על המצלמה, שמראה, כמו בחדשות, שהם קוראים ממנו. זה דבר שהוא קצת יקר לתפעול, לרכישה, להשכרה, אבל זה יוצר הבדל משמעותי. אם המרצה, זה נורא תלוי במרצה, נורא תלוי בדינמיקה. אם הוא מסתכל למקום אחר כל הזמן, זה נראה פחות טוב. אם הוא קורא ממקום אחר, זה נראה פחות טוב. כדאי שיהיה טלפרומטר, אני יודע שזה לא כזה פשוט. אם אין טלפרומטר, הדבר שהכי טוב לעשות מהניסיון שלי, זה לשים את המצלמה רחוקה יחסית מהמרצה, כי אז הסטייה של העין היא קטנה יותר, ולהיכנס טיפה בזום, ולשים את התוכן, את מה שהוא צריך לקרוא, מתחת למצלמה, ולא לצד המצלמה. כי לצד המצלמה זה פשוט להסתכל הצידה, מתחת למצלמה זה זווית קטנה של העין. יש דבר כזה מוצאים שלא עוברים מסך, ואז פשוט לא עוברים אותו? עוזבים אותם באיזה שלב, זאת אומרת... שואלת, האם אתם מצלמים כל מרצה שאומרים לכם שרוצים לצלם את הקורס שלו, האם אתם מצלמים? לי עוד לא יצא להתחיל לעבוד עם מרצה ולהגיד אין לי מה לעבוד ולהתראות. אני חושב שחלק מתהליך הבחירה באמת צריך להיות איזשהו היגיון מאחורי זה ולהביא מרצה שכן יודע להתנסח ולדבר בצורה ברורה. אני חושב שחלק מהיתרון גם בזה שחברת ההפקה נמצאת ביום הצילומים מן הסתם, זה שהיא יכולה להבין מה נאמר פחות טוב, איפה הוא גמגם, איך זה ייראה בעריכה, על איזה קטע כדאי לחזור עוד פעם. זה בעצם בימוי תוך כדי היום. זאת אומרת, כשבאים לעשות הרצאה, לא מצפים שעכשיו יש שעה, הולכים הביתה. עושים את זה, עושים את 6 דקות, אני אומר לו, רגע, היה איזה משהו לא ברור באמצע, בוא נחזור עליו. ב6 דקות האלה כמה ברוטו? יש, זה נורא תלוי באמת, אנחנו עושים ליום של, השיטת עבודה שלנו היא כזאת, אנחנו מצלמים ב5 שעות, שעה, זה בערך הסדר גודל, וזה מה שאנחנו מצלמים ביום אחד. והנה הגענו לזה, קצב הצילומים 1 לשבוע, לפי לא, ב5 שעות צילום אתה אומר ששעה אחת זה כאילו שיעור. כן, כן, כן. זה בערך הזמן שאנחנו עובדים. אני... לא כולל העריכה. זה כולל כל המנהלות, כל המסביב, להגיע לאולפן. אוקיי. חשוב לי להגיד, לא התכוונתי שזה 5 שעות של חומר גלם מצולם. זה 5 שעות שנמצאים באולפן, שעושים עצירות, מדברים עם המרצה, תחזור, תגיד עוד פעם. אחרי יום הצילומים הראשון, אני מציע לעשות הפוגה, ולערוך את הדברים ולראות איך זה יצא, אוקיי? אפשר לקבוע כל שבוע יום צילומים, ובסוף לגשת, לראות את העריכות ולגלות שמשהו לא עובד טוב, המרצה לא מסתכל לכיוון הנכון, לא שומעים טוב, לא רואים טוב, המרצה פתאום שם לב ואומר, וואי, אני לא מאמין שאני נראה ככה. לכן מאוד מאוד מומלץ, אחרי יום הצילומים הראשון, לעשות הפוגה קטנה, לערוך את זה, להראות את זה למרצה, להראות את זה אולי לעוד כמה אנשים שיכולים לחוות דעה, כדי להשתפר ולהסיק מסקנות להמשך הצילומים ולא לגלות את זה בסוף. עמוק שציינתם באוניברסיטת תל אביב, זה קורס סמסטריאלי. תגיד מה היה משך הצילומים מבחינת חודשים, זה נגיד בסדר גודל כזה. 3 חודשים. 3 חודשים. כן. שפה מדוברת ולא גבוהה, שילוב הומור וניסיון אישי, זה דברים שהם גם קשורים לפרה-פרודקשן וגם לפרודקשן, מאוד מומלץ לזכור את זה כל הזמן. למה מצלמים שפה מדוברת ולא גבוהה? זה מה שנכתב במחקר שהראיתי לכם מקודם, אחת התובנות שם הייתה שסטודנטים יותר מתחברים לזה כשמדברים עליהם בשפה, לא בשפה גבוהה, לא בשפה... נכון, נכון, חלק מה... יש לו שפה גבוהה, כן, זהו. תוריד אותה. לא, לא צריך, זאת אומרת, אם הוא מדבר ביום יום שלו, רוב האנשים מדברים ביום יום שלהם. ושימוש נכון במושגים, לא צריך זה שהחבר'ה אוהבים שפה מהזה, אנחנו עושים... תראו, בסוף אנחנו עושים את ה... אז אני אגיד כמה דברים. אני אגיד כמה דברים. יש... אני אגיד לכם כמה דברים, אני אענה על השאלות. יש
יש מחקר שמראה את זה. בסוף, אנחנו לא יכולים להתעמת עם הנתונים שלהם, אבל מה שאני התכוונתי להגיד זה דבר כזה. יש לפעמים מרצים שמקריאים חלק מה שהם הולכים להגיד, ואז הם כותבים את זה מראש בשפה כתובה. ואז שהם ניגשים להקריא את זה, אז יוצא שהם מדברים בשפה שהיא לא מדוברת, בשפה שהיא גבוהה מדי או לא מתאימה. מדוברת, אתה מתכוון לא לשפה כתובה. זאת ההבחנה. לא לספק. כשאני כותב שפה מדוברת, אני לא מתכוון לזלזל במונחים או לתת מונחים לא נכונים. ברור שהמונחים המקצועיים צריכים להיות מונחים מקצועיים, אבל השפה צריכה להיות שפה תקשורתית, שזה לא, נכון, זה לא רק למוק, אבל לפעמים יש נטייה דווקא במוק להיכנס לאיזה מוד מאוד רשמי, למוד שאתה מקריא חלק מהדברים שכתבת מראש, ולא תמיד זה נראה טוב. צלם ובמאי נותנים דגשים תוך כדי, זה מה שדיברנו לפני רגע. עוד דבר שאני ממליץ לצלם בסוף, שאולי הוא טריוויאלי, אולי הוא לא, אבל את הפתיח של הקורס, ממש את המילים הראשונות של הקורס, הייתי ממליץ לצלם בסוף. אנחנו לא תמיד יודעים לאיפה המוק יוביל אותנו, דברים משתנים תוך כדי, ולפעמים רק בראייה כוללת שסיימנו לערוך את המוק, אנחנו פתאום מבינים מה אנחנו רוצים להגיד בתחילת הדברים. פוסט פרודקשן, התהליך שאנחנו עבדנו בו, התחלנו בהתחלה בעריכה, הוצאנו את כל הקטעים הלא רלוונטיים, את כל הטעויות, את כל הדברים שנאמרו פעמיים, ואכלנו את החלק הטוב ביותר, וערכנו את זה כשיש טיימקוד קטן כזה רץ. טיימקוד זה בעצם שעון שרץ, שאחרי זה אם רוצים לתת הערה על משהו ספציפי, אפשר, לשלוח לנקודה ספציפית. סגל ההוראה מכין את השקופיות שאמורות להיכנס תוך כדי. אם מכינים אותה מראש, מדהים. מהניסיון שלי לרוב, מכינים את זה אחרי שרואים בדיוק איך ההרצאה יצאה. ואז אנחנו מקבלים את השקופיות, מקבלים את התיקונים אם יש, ומשלבים את זה ביחד להרצאה. כל העניין של הצילומי חוץ והאנימציות, גם מן הסתם אנחנו רוצים לעשות בשיעור הראשון איזשהו צילום במעבדה, בשיעור השני גם צילום במעבדה, וגם בשיעור הרביעי צילום במעבדה. אז אנחנו לא כל שיעור נצא ונצלם במעבדה, אנחנו נרכז את כל הדברים האלה, נצלם את זה פעם אחת במעבדה, ונכניס את זה לתוך הסרטים הערוכים. שאלה. כן. אתה רושם את האנימציה בפוסט פרודקשן, אבל הסרטון האנימציה כמו שהעלית פה לוקח כמה שעות, עשרות שעות טובות להכין אותו. זה לא משהו שכבר מתפללים עליו בפרה, ובזמן הפרודקשן עושים את זה במקביל. אם אותה חברת הפקה עושה, אם אתה לוקח ספק אחר שיעשה את זה, כי הדברים האלה גם לוקחים זמן מניסיון שלי לפחות. את צודקת לגמרי. קודם כל אני מציע לא להיות בלחץ זמן. הקורסים שאנחנו עשינו באוניברסיטת תל אביב, היינו עושים משבוע לשבוע כדי שלהספיק להעלות אותם לקורסרה. וזה לחץ שהוא לא טוב. ועדיף להכין את הכל מראש ושיהיה זמן. לפעמים, ברור שעדיף להכין את הכל מראש, אבל לא תמיד יודעים את זה. אפשר להגיד, פה אנחנו רוצים שתיכנס אנימציה, ולהכין אותה אחרי שאנחנו רואים את הסרט הערוך. כי כמו שאת יודעת, להכין אנימציה זה עולה הרבה זמן והרבה כסף, ועדיף, אם את יכולה להיות בטוחה ב100% שאת צריכה אותה, אז כן, אז להכין אותה מראש. כן. קודם אמרת שעת וידאו זה בערך 5 שעות צילום. אתה יכול להגיד כאן, שעת וידאו לכמה שעות פרודקשן? כן. אני רק אחדד את העניין של השעת צילום ל5 שעות. זה לא שאנחנו ברקורד 5 שעות ומהם יוצא שעה, אנחנו נמצאים באולפן 5 שעות. 5 שעות עבודה, מעולה. מבחינת הפוסט פרודקשן, בדרך כלל לשעה של קורס או שעה של הרצאה, זה משמרת עריכה או משמרת וחצי של עריכה. 8 שעות של משמרת עריכה? כן, בין 8 ל-12 שעות עבודת עריכה. יחד, אם יש תיקונים משמעותיים, זה יכול טיפה להתארך, אבל בוא נגיד, זה סדר הגודל. כן, לצערי, אני צריך לשחרר אתכם.